הפאנל הבא הוא פאנל בתחום באמת החם מאוד שכרגע אנחנו נמצאים בו. אתם יודעים, אנחנו מצויים בעיצומה של מהפכה דיגיטלית כמובן, ואני רוצה להזמין לבמה את הצוות הנפלא של הדיגיטל שלנו שמלווים אותנו כבר זמן רב. איתי צמיר, שהוא יועץ ומומחה לדיגיטל, שינחה את הפאנל הזה. איתי ואני כבר הולכים יחד שנים רבות, עוד מאז שהוא היה סטודנט שלי באוניברסיטה העברית. היום הוא כמובן מרצה כאן. במהלך הדרך אפילו פגשתי אותו בערוץ 10, בעיצומה של איזושהי ישיבה מאוד מאוד צוערת עם סיקור תקשורתי נרחב. הוא היה אז סמנכ"ל הדיגיטל שם, והיום הוא באמת יועץ לחברות מובילות ושמו הולך לפניו. איתי ינהל את הפאנל הזה, ואיתו יעלו כרמל ברן, מייסד ומנכ"ל ארגון מנהלי הדיגיטל בישראל. שזו ההזדמנות שלנו לספר לכם שביוזמת איתי, שהוא יו"ר הוועדה האקדמית של האיגוד, אנחנו חתמנו על הסכם שיתוף פעולה עם האיגוד. אז אתם כולכם, כל הסטודנטים שלנו העכשוויים, תשמעו על כך יותר, זו רק התחלתה של הדרך. הצטרף אלינו גם ארז ברקץ, מנכ"ל משרד הפרסום אקליפטוס. ועכשיו אני הולכת להציג עוד ארבעה אנשים שאני מאוד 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 גאה בהם, הם באמת שותפים לדרך. ראשון, בדיוק מתקרב לכאן, ממלמל משהו שאני לא מבינה, קוראים לו אתגר ספיבק, האיש והאגדה, שבונה עבורכם עכשיו את חטיבת הדיגיטל החדשה שכבר התחלנו איתה בשנה ג', כתב את הספר המופלא, שיווק דיגיטלי, אני מאוד מאוד ממליצה, ובוגר תואר שני שלנו בקריה האקדמית אונו. מוסמך נוסף שלנו בקריה האקדמית אונו ומרצה נהדר ואיש נפלא הוא זיו שיינפלד, שמתמחה בשיווק B2B ושיווק פרסונלי, וכמובן וגם הוא בוגר תואר מוסמך שלנו בקריה האקדמית. ועכשיו אני רוצה להזמין את שני הבוגרים האהובים של התוכנית, גיא אגה, שבאמת דמות מפתח אצלנו מהיום הראשון, קלטתי אותו באמת באמת, כמו שקלטתי גם יש פה כאלה שמסתכלים לי בעיניים ויודעים שגם הם שם, כל הזמן רק יוזם, עושה איתנו המון דברים בקריה האקדמית, עובד הרבה גם עם זיו, עם אתגר, ועושה דברים נפלאים. ואנטון אלדר, שהוא בעצם גם בוגר עכשיו טרי, סיים רק עכשיו, יוצר תוכן ויזואלי שהצליח לרגש אותנו במיוחד באקס פקטור, האחים אלדר, הוא לא אוהב שאני מדברת על זה, אבל בכל זאת, שעשה גם את כל עבודת הדיגיטל האחים אתגר. אז בבקשה. מיכל, חכי שנייה, חכי. ביקשו ממני בסוף הפאנל לתת לכם טיפ להמשך. אז אני הולך לתת לכם טיפ הכי קל, הכי פשוט והכי יעיל. כבר עכשיו אני הולך לתת לכם אותו, נחסוך את זה בסוף. תקשיבו לה. אני עשיתי את זה וזה עבד לא רע בכלל. אוקיי, אז בינתיים אני, עד שיעלו את המצגת, אני אספר לכם על הפאנל שלנו. תראו, דיגיטל וסושיאל הם המגשימים האולטימטיביים של חלומות שיווקיים. הם מהירים, הם מדידים, הם יעילים, והפאנל שלנו הולך להיות בדיוק ככה. הוא הולך להיות מהיר, יעיל ותכליתי. במקום לעשות פה הרבה שיחות במעגל, אנחנו נראה עליכם שישה מתחים של מצגות של בכירי התעשייה והבוגרים שיושבים כאן איתנו, ואנחנו נסיים רק עם שאלה אחת, וגם השאלה הזאת הולכת להיות מאוד מאוד מעשית. אני אציג את עצמי בקצרה, אז מבחינתי דיגיטל זה מקצוע ותחביב, ויצא ויוצא לי לעסוק בו בחמש זוויות שונות, גם בצד של הלקוח, כמו שמיכל אמרה, כראש מחלקת הדיגיטל בערוץ 10 שהקמתי וניהלתי 3.5 שנים, גם בצד של משרד הפרסום כאסטרטגיה דיגיטל הראשון בישראל בגריי מקבוצת אדלר חומסקי, גם בצד של המדיה, ננה 10 היו זרוע הדיגיטל שלנו בערוץ 10, גם בצד של האקדמיה, כמובן כאן בקריה האקדמית אונו ובמקומות נוספים, וכמובן בצד העיקרי של הייעוץ, גם בחו"ל, למותגים כמו וואוי ב-27 מדינות בחו"ל, ולמותגים נוספים בישראל. קצת על הטעימה קטנה מתחום הלימוד שלנו, מהקורס שלי ובכלל, מישהו יודע מה הקשר בין שלושת המותגים האלה? פוקימון, מרצדס ואמזון, למי שלא מזהה, קשה לי להאמין שיש עוד כאלה. אוקיי, אז מרצדס מותג בין כמעט 100 שנה, החליטו לשחק בפוקימון, והחליטו לשחק גם באמזון. ובעצם שני המותגים האלה הם שני שיתופי הפעולה
שמרצדס עשו בשנה החולפת, והם גם המהלכים השיווקיים שהביאו להם, לא רק מיתוג בחיבור לקהל צעיר דרך פוקימון גו ואמזון, אלא קודם כל ובראש ובראשונה, מחירות, והרבה. מרצדס הציבו באולמות המחירה שלהם חומרים, הם פיזרו חומרים מושכי פוקימונים, והחומרים האלה משכו לא רק פוקימונים, הם משכו איתם גם את הקהל הצעיר, את הילדים ואת המשפחות ואת ההורים שלהם אל אולמות המחירה, והביאו הרבה מחירות למרצדס. את כל מה שראיתם פה, החיבור עם פוקימון ואמזון, מרצדס בחוכמה מנפו דרך הסושל והדיגיטל, והצליחו להביא מספרים מאוד מאוד יפים. מי שזה מעניין אותו, מוזמן בכיף לקורס שלי וכמובן למסלול שלנו ולקורסים הנוספים, ומי שלא יכול להתאפק מוזמן לקרוא את זה בינתיים בטור המלא בעניין הזה בדמרקר. זהו, עכשיו אנחנו מתחילים את הפאנל. אז האורח הראשון שלנו, אחורה, האורח הראשון שלנו, יש לי את הכבוד, כמו שמיכל אמרה, לעבוד איתו כיושב ראש הוועדה האקדמית של הארגון שהוא בעצם הקים בעשר אצבעות. הארגון הוא נקרא ארגון מנהלי הדיגיטל בישראל, והיושב ראש שלו הוא כרמל. אז כרמל, בוא ספר לנו, אתה ראשון, ראשון חביב. אז נעים מאוד, שלום לכולם, אני כרמל ברן, אני בן 31, תל אביב, ולפני שנה הקמתי את ארגון מנהלי הדיגיטל בישראל, אחרי שהייתי 4-5 שנים מנהל דיגיטל, התחלתי בצד של הסוכניות, משרדי פרסום, ואחר כך עברתי גם לצד לקוח, עבדתי בכמה חברות, ובעצם עשיתי איזושהי שורה של תפקידים. דיגיטל מורכב מהרבה מאוד אסכולות, פרפורמנס, תוכן, מדיה ועוד, אז יש באמת המון המון תפקידים רבים ומגוונים בעולמות האלה. אני קצת אספר על ארגון, אז הארגון בעצם נולד מתוך הצורך שמנהלי דיגיטל, קודם כל, נהיו רבים מאוד, זאת אומרת, אם פעם זה היה מקצוע שהוא ככה היה בהתחלה שלו וקראו לזה, זה מהפייסבוק או איש הניו מדיה, אז היום באבולוציה של התפקיד יש מאות או אלפי אפילו אנשים שהתפקיד שלהם זה להיות מנהל דיגיטל, מנהל תחום דיגיטל, יש גם המון טייטלים שונים, ובאבולוציה של התפקיד זה הולך לכיוון של סמנכלי דיגיטל שכבר מתחילים לצוץ בארגונים הגדולים, זה נקרא גם CDO, מונח מהעולם, Chief Digital Officer. אז בעצם מתוך הצורך הזה נוצר איזשהו וקום לכל האוכלוסייה הזאת של מנהלי דיגיטל, שלא היה להם איזשהו בית או איזשהו גוף, איזשהו ארגון שדואג להם. וכשאני אומר דואג להם, אז אני מתכוון בעצם להכל. זאת אומרת, החל מהעלאת היוקרתיות של המקצוע הזה, דרך המעמד שלהם בארגונים, כל מה שקשור כמובן לקריירה והפיתוח של הקדימה, ועד השתלמויות מקצועיות, פיתוח תחומי הידע שכמו שאמרנו קודם הם רבים מאוד מאוד, וגם כמו שאתם יודעים בדיגיטל צריך כל הזמן להיות מעודכנים ולהיות עם האצבע על הדופק, אז אנחנו דואגים גם לזה. ועד כל מה שקשור לספקים ותעשייה, מנהל דיגיטל היום בממוצע בארגון מנהל בין 15 ל-20 ספקים, שזה חתיכת אופרציה. בנוסף לאנשים הפנים ארגוניים במחלקה שלו, שהוא גם צריך לנהל אותם. אז זו משימה מאוד מאוד לא פשוטה, ואנחנו עוזרים גם לעשות קצת סדר בתוך כל הבלגן הזה. כמו שאתם רואים, חזון של הארגון זה באמת קידום וחיזוק מעמדו של מנהל הדיגיטל בישראל, ומתן מענה מקיף ומקצועי למגוון צרכיו. היום אנחנו כבר למעלה מ-700 מנהלים, מיותר מ-550 ארגונים, שזה בעצם כמעט כל הארגונים לפחות הגדולים והמוכרים, גם הבינוניים, שנמצאים חברים בארגון. יש לנו עמוד פייסבוק, אתם מוזמנים להיכנס, להתרשם, יש לנו קבוצת פייסבוק, יש לנו שתי קבוצות וואטסאפ מאוד מאוד שוקקות ופעילות לחברי הארגון. יש לנו ועד מנהל שמורכב באמת מבחירי המשק בארגונים, מאיסטה, משטראוס, ממכבי, חברות מאוד מאוד גדולות, ואנשים שכבר באמת המון המון שנים בדיגיטל עשו הכל, ראו הכל, שמעו הכל, ויכולים גם
באיזשהו מקום להכשיר את הדור הבא של המנהלים הבכירים בישראל. אז למה בעצם, או איך בעצם מנהלי דיגיטל מגשימים את החלומות העסקיים של הארגונים בהם הם עובדים? חילקנו את זה ככה לשלושה דברים עיקריים שאני חושב שהם מה שגורמים למנהל דיגיטל בסוף להצליח. אז דבר ראשון זה דפוס חשיבה קצת שונה. תמיד מנהל הדיגיטל הוא העוף המוזר, זה שלא כולם מבינים אותו, הוא תמיד חושב קצת אחרת, רוצה לעשות דברים בצורה אחרת, ומפה הוא מביא את החדשנות, שזה מה שהארגון, שהרבה פעמים נוטה להיות מאוד סטטי וקבוע, צריך. הבנת הפוטנציאל הטכנולוגי, כמו שאתם יודעים, דיגיטל זה כבר לא רק שיווק, זה כבר הבנה עמוקה בטכנולוגיות, מערכות, כל ארגון עובד היום עם המון המון מערכות טכנולוגיות, שגם צריכות לדבר אחת עם השנייה, אז מנהל דיגיטל חייב להיכנס לתחומים האלה ולהבין את הפוטנציאל שיש בטכנולוגיה, הטכנולוגיה שקיימת היום. קחו למשל דוגמאות קלאסיות כמו אובר, שזו חברה שמושתתת לחלוטין על טכנולוגיה, שעד לפני כמה שנים אולי לא הייתה קיימת או לא הייתה נפוצה כל כך. ומודלים עסקיים חדשים שבעצם, כמו שאנחנו יודעים, בהמון תעשיות היום בעולם, בכל סקטור, יש גופים שעושים disruption לתעשייה, באים, מציעים איזשהו מודל חדש, שונה לחלוטין מכל מה שכולם הכירו עד היום, ופתאום הם איזשהו גוף שצומח ועולה ותופס נפח שוק, ואף אחד לא מבין פתאום מאיפה הם באו, ותוך כמה שנים הם לוקחים, כובשים את העולם בסערה. אז אלו בעצם שלושה דברים שלדעתי מנהל דיגיטל צריך ועושה בשביל להגשים את החלומות של הארגון שבו הוא עובד. דולר שייב קלאב, מישהו שמע במקרה עליהם? אז יוניליבר לאחרונה קנו אותם בביליון דולר, והבחור הזה שאתם רואים פה בתמונה זה המנכ״ל והמייסד של החברה הזאת, מתוך איזושהי כתבה שעשו עליהם ב-CNN על איך הם בעצם באו משום מקום, ועשו קמפיין דיגיטלי לחלוטין, שהסרטון הזה קיבל איזה 30 מיליון צפיות ביוטיוב, וזה סרטון שהוא נטו מסחרי, הוא לא עשה פה איזשהו סתם גימיק. זה נטו מסחרי שנועד בשביל לפרסם את החברה ואת המוצר שלהם, שזה סכינים, סכיני גילוח בדולר. אתה משלם דולר כל חודש, אתה מקבל סכינים עד הבית, והם עשו פשוט עבודה ששווה לכם, אם הייתי יכול לראות את הסרטון, הוא היה מדבר בעד עצמו, אבל שווה לראות איך הם עשו את זה. אוקיי, אין בעיה. מעולה. אז תודה לכולכם, ואני מאחל לבוגרים ולסטודנטים להשתלב בעולמות הדיגיטל ולהיות מנהלי הדיגיטל של העתיד של ישראל. קרמל, תודה רבה. זה טוב שיש מישהו כמו קרמל שדואג למנהלי דיגיטל בישראל, תאמינו לי. הדובר הבא זה ארז. ארז, אתה בעצם עשית את המעבר מהשיווק הקלאסי לשיווק הדיגיטלי, נכון? לא, מהפרסום הקלאסי לפרסום הדיגיטלי. זה לא המעבר הכי קל בעולם, נכון? מעבר הכי כיף בעולם. הכי כיף בעולם. איך התמודדת? הכי מעניין בעולם. עם כל הכיף? בסופו של דבר, פרסומי נשאר פרסומי. האמנות בלספר סיפור, את סיפור המותג, מה שמתחלף זה בסך הכל הפלטפורמה. אז הפלטפורמה היום יכולה להיות פייסבוק, וואטסאפ, אינסטגרם, עוד שנה בטח תהיה פלטפורמה חדשה, הדברים משתנים, אבל כשאתה מבין את הקהל, אתה מגבש אסטרטגיה ואתה יודע מה אתה רוצה להגיד לו, אתה פשוט מתאים את זה אחרי זה לפלטפורמה. יש שפה לכל פלטפורמה, מה שנכון לטלוויזיה לא נכון ביוטיוב לדוגמה, ומה שנכון בשילוט חוצות לא נכון בבאנר. כשאומרים את זה בקול שלך זה אפילו נשמע יותר טוב. בוא נשמע. אני חושב שהיום הזה הוא מוקדש בנושא הגשמת חלומות, אבל רגע לפני שאנחנו מדברים על להגשים חלום, חשוב שיהיה כזה. אז בזמן שאתם ככה חופרים במוח לראות האם או מהו החלום שלכם, אני אספר לכם קצת על החלום שלי ממש ממש בקצרה. המסע הזה הוא יוביל אותנו גם למגמות השוק שקיימות היום. אז קודם כל נעים מאוד, שמי ארז ברקץ, אני בן 38, גר בגבעת שמואל, נשוי, שלושה ילדים מקסימים, ואני מכור לפרסום במשך 14 שנה. זה השלב שבו אתם אומרים, אוהבים אותך ארז.
תחילת הדרך לא הייתה פשוטה, לא הייתה קלה. לפני 14 שנה ענף הפרסום היה קצת יותר סגור בלשון המעטה, קליקה מאוד מאוד סגורה, שבכל מקום שהגעת דרשו ממך, קודם כל תציג ניסיון. לא סתם ניסיון, אלא ניסיון שהיית במשרד פרסום גדול. כנראה שבאותה תקופה נולדו אנשים בתוך מכן ויהושע וראובני, אבל אם לא נולדת שם, אז היית צריך לעשות דרך קצת יותר ארוכה. אבל ברגע שיש לך חלום ויש לך ויז'ן ויש לך את האמביציה, אז לא פותחים את הדלת, תיכנס דרך החלון ואם לא דרך הארובה. והמשרד הראשון שנתן לי הזדמנות היה משרד קטן שישב בנמל, קראו לו אליקים הרמן, טיפל בלקוחות כמו אגד וטונה סטארקיסט, ואת החלום שלי הגשמתי שם יום יום והגעתי עם ניצוץ לעיניים בלהוריד מודעות 8 אינץ' לידיעות אחרונות שמפרסמות הפלגות של מג'יק וואן עם אייל גולן או כל זמר מוצלח אחר. ולמחרת בבוקר כשהגיע העיתון, ההתרגשות שעפפה אותי, נגיד את זה רגע ככה, הייתה זהה לחלוטין לקמפיין שהייתי מעלה בטלוויזיה ב4-5 מיליון שקלים לימים. אחרי 4 שנים בלהקים הרמן, החלום הגשים את עצמו באותו פרק זמן, אבל זה היופי בחלומות שהם תמיד מתחדשים ומתפתחים. החלטתי שהגיע הזמן לעבור לליגה של הגדולים. אחרי פגישה עם רמי יהושע, שערכה כשעתיים, התאהבנו אחד בשני, ובמשך 8 שנים ביליתי ביהושע. התחלתי כסופרוויזר, מהר מאוד הפכתי להיות סמנכ"ל לקוחות. ניהלתי שם את התקציבים הגדולים והאסטרטגיים של המשרד. מהפכת התזונה של מקדונלדס במשך 8 שנים וקמפיין נביעות נגד תמי 4 והשקת השפה החדשה של מכבי עם אדיר מילר. את כל זה חוויתי שם, אבל גם אחרי 8 שנים הבנתי שהחלום הזה הוגשם והגיע הזמן לדבר הבא. עכשיו, כפרסומאי הסיפוק הגדול ביותר שיש לך זה להשפיע. בזה אנחנו בעצם עוסקים. כל הזמן, יום יום, אנחנו משפיעים על ההמונים, מעבירים להם מסרים ומצפים שהמסרים האלה בסופו של דבר ישפיעו, ישפיעו ברמת התדמית, ברמת המחירות, ברמת התפיסה וכו'. כדי להשפיע, אחד, אתה צריך להיות בראש הפירמידה, ושתיים, אתה צריך להיות, או לפחות לחזות, לאיפה הענף הזה הולך. ובשנתיים האחרונות, אני ממנכ"ל את אקליפטוס. אקליפטוס הוא משרד פרסום דיגיטלי שמתמחה בתוכן, ויש חשיבות פה לכל מילה ומילה, מכיוון שבשונה מסוכניות דיגיטל, סוכניות סושיאל, אנחנו מביאים את המתודה הפרסומית לפלטפורמה הדיגיטלית, כפי שככה בשאלה המקדימה עניתי בפאנל. החוכמה היא באמת להבין את הצרכן, לגבש אסטרטגיה, ואז כל פעולה שיוצאת, לא משנה אם זה פוסט RTM, תמונה, סרט ויראלי, הוא משרת בסופו של דבר את האסטרטגיה הכוללת. כדי לעשות את זה, אתה קודם כל צריך שיהיו לך באמת את הפרטנרים המתאימים לזה, ובשנתיים האחרונות גייסנו סוללה מרשימה של לקוחות שהם הרבה מעבר לשותפים, הם נותנים לנו להוביל. אני יכול לספר לכם סוד שבתוך ענף הפרסום, ענף הדיגיטל זה אולי כרגע הענף היחיד שהלקוח עוד נותן להוביל, גם קצת מחוסר היכרות, גם קצת מכיוון שהתחום כל יום משתנה, לא פעם בשנה ולא פעם בחודשיים, אלא כל יום הוא משתנה, ואם אתה נשאר עם אצבע על הדופק, אתה יכול להוביל למהלכים שבסופו של דבר מוכיחים את עצמם. כפי שאמרתי, הענף השתנה ולא סתם. פעם, להיות חבר של פרסומאי היה כזה שאתה מקבל בין 4-5 אס-אם-אסים בשבוע. אח שלי, אתה לא מבין, יש לי רעיון גדול ל-YES, יש לי פרסומת מצוינת למקדונלדס, או יש לי את הרעיון הבא לשופרסל. היום, אף אחד לא צריך אותך. יש להם מקלדת, יש להם במה, יש להם קהל, הלייקים מגיעים, כל אחד מעלה את הגיגיו לפייסבוק ומקבל פידבק מיידי.
אם זה מוצלח או לא. ככה צצים להם כל אושיות הרשת. והמגמה הזו היא שינתה גם את האופן שבו משרדי פרסום או פרסומאים ומפרסמים מדברים עם הקהל. נגמרו הימים שבהם אנחנו מבטיחים הבטחות סרק, תקנו את המוצר הזה בדרך לאוטוסטרדת האושר. היום אם מישהו יגיד לכם טעם החיים הוא קוקה קולה, כנראה שתסתכלו עליו בביטול. זה כבר לא תופס. הסיסמאות המפוצצות האלה מלאות האוויר החם. היום אנחנו בעידן של קדה בולשיט, דבר בתכלס. תהיה אותנטי, זה הדבר החשוב ביותר, ואם אתה מזייף, עולים על זה בשנייה. והכי הכי חשוב, תדבר עם הצרכנים. אל תתנסה עליהם. דבר איתם בגובה העיניים, וזה בא לידי ביטוי לא רק במהלכי תוכן ובקמפיינים שאנחנו מעלים, גם ברמת התגובות בפייסבוק. לבוא ולענות, פנייתך התקבלה, תודה רבה, נציג יחזור אליך מחר, בין 2-4, כבר לא תופס. הבן אדם זרק בדיחה, תתייחס אליה, תצחק יחד איתו. הבן אדם זרק הקיצה, תגלה אפילו חוש הומור עצמי כמנהל תוכן שבאותו רגע חובש את כובע המותג. הדברים האלה בסופו של דבר זוכים לאהדה רבה מאוד, ויש הרבה מאוד דוגמאות לזה. בחרתי להציג לכם שני קייסים. הקייס הראשון, בעיניי, מציג את השינוי המשמעותי ביותר שהענף הזה עבר. לפני 9 שנים, 10 שנים שהגעתי ליהושע, הסרט הראשון שהפקתי למקדונלדס, ההפקה שלו, מדבר על ההפקה, נמשכה יומיים עם סוללת שחקנים שהגיעה מארצות הברית, עלות ההפקה עמדה על 1,000,000 שקלים, רק להפיק את הסרט. לא יודע אם אתם זוכרים, זה היה סרט הנשיא. הבאנו כפיל של ג'ורג' בוש בזמנו, היה נשיא ארצות הברית. הסרט הזה, אני מאמין, הוא היה נכון מאוד לאותה תקופה, עשה את הרעש בטלוויזיה וייצר מחירות, אבל אני מאמין שאם היום הוא היה עולה לפייסבוק, יכול להיות שהוא היה זוכה לכמה לייקים. לא בטוח שאנשים היו מזנים את הוול שלהם לשתף את הסרטון הזה, מכיוון שהוא פרסומת בהוויה שלו. אנשים לא ממהרים לשתף פרסומות, אבל הם כן ממהרים לשתף תוכן שרלוונטי להם, רלוונטי לסובבים אותם. ואני אתן לכם דוגמה. בשנה החולפת, לסרטון שאנחנו הפקנו עבור אחד מהלקוחות שלנו, שנקרא Brunch & Crunch, שבחיים לא שמעתם עליו בטח, כי עד אותו רגע התקציב הגדול ביותר שלו היה 2,000 שקל, הגיע חג השבועות, יש לו בלינצ'ס גבינה, אמרנו, זו הזדמנות טובה, קצת לרענן את שולחן חג השבועות. עכשיו, לקוח מבחינתו ביקש, דרש, צילומי מזון כאלה ואחרים, והסברנו לו יפה שלרשת יש חוקים משלה. אז דיברנו על להיות אותנטי ולדבר בגובה העיניים. בואו תראו הפקה שאגב, רק בשביל שיהיה לכם את הבנצ'מרק, עלתה פחות מ-20,000 שקל. חוגגים שבועות עם סבתא רוזה. סבתא רוזה, מה את חושבת על חג השבועות? אני אוהבת את החג הזה. לא צמים ואוכלים טוב. תגידי סבתא רוזה, ומה את מכינה בדרך כלל לארוחת החג? לפעמים אני עושה דגים ובשר, לפעמים אני עושה רק בשר ועוף. לפעמים קוסקוס, שניצל ונקניקיות או קציצות. אבל שבועות זה חג של מאכלים חלבים. אצלנו חלבי לחג זה לא מתאים ל-20 אנשים. בשדות? לא. זה מגעיל אותי. אף אחד לא אוכל. תגידי, שמעת פעם על בלינצ'ס? זה כמו מוקלטה של אשכנזים. משהו כזה. וכמה זמן נראה לך לוקח להכין את זה? זה בטח לוקח שעה. ואם אני אומר לך שאפשר ב8 דקות? קשה לי למי. אני מאוד אוהבתי את זה. אז אולי תקריא גם לזבניסים שאיתם. אני אקרא לו. ברוך אתה אדוני, ברוך עולם, רואי מילים מזונות. אמן. אמן. באמת מעולה. מי עשה את זה? אנחנו, Brunch & Crunch. ממש מעולה.
זוכרים איך קוראים לזה? בלק ג'ק. למה אני אוהב את הבלק ג'ק? חג שבועות שמח מברנץ' אנד קראנץ'. הכי אותנטי שיש. אגב, זה סבא וסבתא שלי. חלק מה, כן, חלק מהמאמץ התקציבי בעת החדשה. זו דוגמה אחת לתוכן שבאמת מציג מוצר שפחות מכירים אותו. אתן לכם אבל דוגמה אחרת, עם לקוח שאני מאוד גאה ללוות אותו בשנה האחרונה בדיגיטל, אנחנו פתחנו בפניו את שערי הדיגיטל והכרנו לו, יעקב אלפרן, כולנו מכירים, שש שניות, טלוויזיה, צורח עליכם שמשקפיים זה מוצר צריכה בסיסי, בסוף גרפיקה שנעשתה בפאורפוינט, נופלת עם איזה צליל שנשבר, קח את זה עכשיו ותייצר תוכן. לא סתם תוכן, תוכן גם שמוכר. אז בוא נדבר רגע על העולם שלפני והעולם שאחרי. ככה זה היה נראה לפני שנתיים נניח בטלוויזיה. אין כל סיבה שמשקפיים יהיו יקרים, זה מוצר צריכה בסיסי. 55% זה הנחה על כל החנות. אופטיקה אלתרים. ושריקות גם וכאלה, אם אנחנו לא שמנו לב. איך זה נראה היום? אנחנו לפני חודש יצאנו באיזשהו מהלך, ואגב, אחד מהדברים היפים בדיגיטל זה שאתה כל הזמן לומד על המותג ועל הלקוחות דרך התגובות בפייסבוק. שמנו לעצמנו מטרה להנגיש את יעקב אלפרין ולהעמיק את הקשר ואת האהדה שלו עם הקהל ולמתג אותו אולי כרובין הוד של עולם האופטיקה. כל מהלך שהעלינו, ראינו שכחלק מהתגובות, יעקב אתה גדול, אתה חייב לרוץ לממשלה, לך לפוליטיקה. אמרנו יאללה, בוא נעשה מזה איזשהו טריק. ואז בוקר אחד התעורר עם ישראל בתל אביב ובירושלים, ונחשף לשילוט חוצות שמזכיר אולי קצת את השילוט של ברק, שניסה להריץ את עצמו במזווה. תחת המסר, רוץ יעקב רוץ, אזרחים למען יעקב אלפרין, חפשו אותנו בפייסבוק. פתחנו עמוד מחתרתי שנקרא רוץ יעקב רוץ, הוא כביכול לא קשור למהלך הזה. ובאותו עמוד הופיע הג'ינגל הבא. הזמן שיהיה לנו טוב, הלוואי. שירוץ, שיצליח. חיכינו שירוץ לראשות הממשלה. שלא רואים אתכם ממטר, יעקב ישנה. שכל דבר עולה ביוקר, יעקב ישנה. כשחורגים מהמסגרת, יעקב ישנה. כשרוצים לראות אחרת, יעקב ישנה. הוא איש של אלשינה. הוא דואג לנו, אנחנו רוצים שירוץ לממשלה. עד עכשיו דאג לנו למשקפיים. כמו שהוא עשה שינוי בעולם האופטיקה, ככה שיעשה שינוי במדינה, מה רע? הרי מה שקיים כבר לא טוב. לפחות אתה עושה משהו חדש, לא? אנחנו כן יכולים לשנות. הגיע הזמן לשנות. הגיע הזמן. יעקב אלפרין. תעשה שינוי, אלפרין. יעקב! יעקב! אני מבטיח, הוא יקיים. לא באמת אכפת, לא יכול ליצור פה שינוי. יעקב, אני איתך. יעקב! יעקב! אני רק אלפרין בוחר. רק אלפרין, יעשה שינוי, רק עם אלפרין. יש לנו סיכוי, רק עם אלפרין. יהיה לנו פה טוב, תפקחו את העיניים. ותבחרו ביעקב. אזרחים למען יעקב הלפרין. אם אנחנו מדברים על אותנטיות, כל האנשים שמופיעים פה בסרטון חשבו באמת שהוא רץ, וזו דעתם לגבי המהלך הזה. נתנו לזה שבועיים לרוץ, זה זכה לחצי מיליון צפיות, כשקנינו בפועל 20,000, שזה נתון אורגני מדהים מכמות השיתופים, הלייקים והשיח שהדבר הזה ייצר, ולאחר שבועיים העלינו תשובה. רק הוא יביא שינוי. תודה חבר'ה, אני לא באמת מתכוון לרוץ. אני כן רוצה לנצל את ההזדמנות ולקרוא לכם שם למעלה, תורידו את המס על המשקפיים. עד אז, אנחנו ניתן לכם את המחירים הטובים ביותר וההוגנים ביותר. אני מבטיח. עכשיו באופטיקה הלפרין, קונים זוג משקפיים ומקבלים שני זוגות נוספים מתנה מכל החנות. הלפרין! אותו מבצע בדיוק רק במהלך שקצת יותר מעורר שיח, תוכן, אהדה, סביב המותג. מאחל לכם חלומות נעימים. רוץ ארז רוץ, ואנחנו רצים לאתגר, אתגר. אתה הקשמת חלום דיגיטלי, חלום באמצעות הדיגיטל, וגייסת כסף, 600 אלף שקל, לביתר נורדיה. אז יש לי שתי שאלות. שאלה אחת, איך עשית את זה? ושאלה שנייה, כאוהד הפועל, למה? אז את השאלה הראשונה, יש לי מצגת שלמה. השאלה השנייה היא בשביל שהבן שלי לא יהיה אוהד הפועל.
אז אנחנו הולכים בעצם לדבר על איזושהי תפיסה, שאנחנו הולכים לדבר על כדורגל, אבל בעצם אנחנו הולכים לדבר גם על פייסבוק, ועל סושיאל, ועל יח"צ, והדבר הכי חשוב זה איך הכל מתחבר ביחד. אני אציג את עצמי, אני אתגר שפיבק, אני בוגר של שני תארים בקריה, אני מלמד פה ובמרכז הבינתחומי, אני מנהל את הדיגיטל של הקריה, סביר להניח שכשאתם הגעתם לפה, אתם ראיתם איזשהו עבודה שהייתי מעורב בה. אני סמנכ"ל שיווק של נימה, שזה סטארט-אפ בתחום הפינטק, שנותן היום פתרונות פיננסיים לעובדים זרים, בעצם הופך את האוכלוסיות שמקבלות התנאים הגרועים ביותר, לאוכלוסיות שהיום מקבלות את אחד המוצרים הבנקאיים הדיגיטליים המובילים בישראל. השנה במאי יצא לי יחד עם שותף ספר שבא לעשות סדר בעולם השיווק הדיגיטלי. הספר הזה הוא עבודה של למעלה משלוש שנים של כתיבה ועריכה ושינויים. בעצם בא לתת איזשהו בריף והסתכלות מלאה על כל העולם הזה, לתת מה שנקרא סט של כלים וכללים. אתם יכולים למצוא אותו פה בספרייה, והוא מה שנקרא הגשמת חלום. עשינו לו גם קמפיין של מימון המונים. וזה משהו שמאוד מאוד מאוד כיף לי איתו, וכיף לי בעיקר לקבל את הפידבקים ולראות שהוא היום חלק מתוכניות הלימודים כמעט בכל מוסד אקדמי בישראל. אבל בשביל שזה יהיה מעניין, כי ספר זה דבר פחות מעניין, אנחנו הולכים לדבר בעצם על סיפור אהבה, זה לא דיגיטל. ובדרך כלל לא נוהגים לעמוד פה באמצע כנס מקצועי ולתת סיפורי אהבה, לא טריוויאלי. אבל סיפור האהבה שלי הוא לא סיפור אהבה רגיל, הוא סיפור אהבה אצל רוב מרבית הגברים לפחות, סיפור אהבה הרבה יותר ותיק מאהבתנו הגדולה מאוד לנשותנו, אחרי זה ביוטיוב, שלא יהיה בעיות, אבל זה סיפור אהבה הרבה יותר עתיק. זה סיפור אהבה בין גבר לקבוצה. אני רוצה להתחיל מהסוף ולשאול אתכם, מה אומר לכם השם עירוני מודיעין? מישהו פה שמע על הקבוצה הזאת? לא, נכון? אם אני הולך על עירוני חורה, אומר, מישהו שמע, מכיר את השחקן המוביל שלהם? לא, נכון? מה אומר לכם בית"ר ירושלים? מה זה, איזה קונוטציה זה עושה לכם? גזענות, מה עוד? חוץ מהקדוש אלי אוקנה, כמו שאומרים? צהוב שחור, מה עוד? כדורגל. צהוב, ירושלים, גזענות, אמרו פה כל מיני דברים. ובסופו של דבר הכל נכון. עכשיו, אני ילד טוב, גדלתי בראשון, בשיקון המזרח. נהייתי עוד בית"ר, הייתי בתנועת בית"ר הרבה שנים. והתחבר הדבר הזה, אמרתי, לא מחליפים. אבל בשנים האחרונות נולד ילד, ואתה פתאום רואה דברים שהם פחות נעימים, ואתה מבין שהסיכוי שאני אקח את הילד שלי למשחק לא גדול, מצד שני אני גר בקיבוץ, אז יש תמיד הפחד הספורטיבי שהוא יהיה אוהד הפועל חס וחלילה, ואתה כן רוצה לייצר את אותו חיבור. עכשיו יום אחד אני גולש לי בפייסוש, אני רואה בעצם את הפוסט הזה, משותף על ידי מישהו, אני לא זוכר אפילו, ביתר נורדיה ירושלים, מגיעים כמה חבר'ה, אומרים, חבר'ה, אנחנו עדי ביתר, ובוא נקים את המועדון מחדש. בוא נקים אותו מאפס, בדרך הביתרית, בדרך של הדר, מה שנקרא ערכים של פעם. ולונג סטורי שורט, הדבר הזה קורה, וקמה קבוצת אוהדים, קבוצה שמשחקת בליגה ג' וזה קם בקטן, וזה מאוד נחמד. ובסוף העונה הקבוצה לא לליגה, והחלטנו בעצם, והצטרפתי יותר ויותר, בהתחלה הגעתי רק בוא נראה מה זה, ככל שהזמן עבר, פתאום אני רואה את הילד מגיע למשחק ומתופף בטוף, והכל צהוב שחור, ושירים ובלי כללות, ואני גם בעצמי מתאהב יותר ויותר. ובעצם החלטנו לקחת את זה ולהתייחס לנורדיה, ביתר נורדיה ירושלים, שזה שם המועדון, בתור ברמה יותר מקצועית. אז קודם כל ניסינו להבין, כמו בכל בריף, מה אנחנו מוכרים? מה מכרנו? ביתר בצורה נקייה, חלום, מה עוד? אהבה, זו התשובה, מכרנו אהבה. באנו בעצם לאוהדי ביתר,
וזה מה שמכרנו, תמונה אותנטית לגמרי. זה הילד שלי, בגיל 2.5, יושב על הטוף במשחק בקריית עקרון, שהשאלה המרכזית שאתם בטח שואלים את עצמכם היא, איפה זה קריית עקרון? ליד גדרה, ליד רחובות, אף אחד לא יודע, זה ליד בילו, איפה שעושים את הקניות. ובעצם באנו עם איזשהו אתגר שהוא אתגר מאוד מאוד שיווקי, יש תפיסה. מגיעים מועדי כדורגל, ואנחנו צריכים להתמודד עם הדבר הזה. ככה, תשאלו עוד כדורגל, אני מחליף את הכל, קבוצה לא. במונחים שיווקיים, אורך חיי לקוח עד המוות, הקושי בהרחשת לקוח כמעט אינסופי. אבל האמת היא שזה מגיע גם, אני מתחבר לדברים שנאמרו פה קודם, זה מגיע מתוך הבטן, אף אחד מהאוהדים לא מרגיש שהוא יחליף את הקבוצה. פשוט עושים את זה בצורה שאנחנו מרגישים שהיא נכונה יותר. אז באנו בעצם עם 10 אוהדים חוזרים לביתר, ביתר חוזרת לאוהדים. רגע. למה? זה לא מציג לי? לא. אוקיי, רגע. באנו בעצם עם כמה מטרות. קודם כל רצינו, הדבר החשוב היה, אף אחד לא ידע על הדבר הזה, חוץ מכמה ככה מקומונים שקיבלנו איזה אייטם קטן, נכון? עשו לנו טובה, ושמו אותנו בשורות התחתונות. אף אחד לא קרא את זה, תאמינו לי. ובעצם הכלי שבחרנו להשתמש בו היה כלי של מימון המונים, והפקנו סרטון. יש לנו פה עוד איזה 2 דקות ככה? צריך לקצר, אז אנחנו נוותר על הסרטון, מי שירצה אני גם אשלח אותו למיכל. הפכנו סרטון מאוד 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 מרגש, שבעצם ייצר קונטקסט, ואני קיבלתי תקציב שהוא תקציב עתק לפרסום, נכון, עמותה, אין הרבה כסף, אז קיבלתי המון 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 כסף לפרסם. זה המספר. אוקיי, אפילו את ה-20,000 צפיות של ארז לא יכלתי להביא צפיות איכותיות במחירים האלו. מה עושים? עכשיו, ידענו שיש לנו סיפור טוב, אבל מה שבעצם היה לנו 2 תובנות שאני חושב שאתם יכולים לקחת אתכם מפה. תובנה אחת היא, כשאנחנו מדברים על העולם של הסושיאל, יש תפיסה של בוא נעשה סושיאל, וזה הכל סושיאל, והמדיה החברתית לבד מרימה קמפיינים, התשובה היא לא. התשובה היא שהמדיה החברתית חיה בעולם של אינסטנט, של צ'ק, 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 צ'ק. אנחנו רואים משהו, מתרגשים, משתפים, שנייה אחרי זה מה קורה? שוכחים, נכון? ה-attention span שלנו בעולם המדיה החברתית שואף לאפס. גם מה שהתרגשנו ושיתפנו, לא באמת מייצר השפעה תדמיתית, ואנשים לא באמת זוכרים אותו לאורך זמן. מה שכן, זה בעצם הבנו שאנחנו צריכים פה גם את הכוח של הסושיאל. למה? כי אנשים שרואים שקורה משהו בסושיאל זה מעניין, נכון? מצד שני, כן רצינו את הגיבוי של המדיה המסורתית. קריאה, אתרים, חדשות, רדיו. למה? כי קורה משהו בסושיאל, המשהו הזה עובר למדיה המסורתית, ואז מה קורה בסושיאל? נהיה דיון על התוכן במדיה המסורתית. אנחנו בעצם מייצרים איזשהו לופ. וללופ הזה יש כוח, ואם תסתכלו בעצם על כמעט כל המהפכות הגדולות שאנחנו קוראים להן מהפכות מדיה חברתית, כמעט כולם קיבלו גיבוי בתקשורת. תראו על המהפכה החברתית הראשונה שקיבלה המון גיבוי, ותראו על מהפכת המילקי. לעומת זאת, אם תראו את המהפכה החברתית השנייה, שהייתה ב-2013 או 2014, שבעצם התקשורת בחרה להרוג את המחאה, המחאה הזאת לא התרוממה. והיא קיבלה בסושיאל המון אפקט, ואנשים עדיין היו עם שאריות הייפ מהפגנת 500,000, אבל העובדה היא שברגע שזה בעצם לא קיבל את אותו סיקור תקשורתי, אנשים אמרו, אני הולך, אני מתלהב, ושכחו מזה, כי היה סרטון מגניב של חתול. זאת המציאות. יכולה להיות טובה או לא טובה, אבל זאת המציאות. מה שבעצם
התחלנו בעוד בעיה. אנחנו מגיעים, וחשיפה אורגנית, מישהו יודע, חשיפה אורגנית בפייסבוק זה בעצם חשיפה שאני שם תוכן בעמוד, ואני לא משלם כדי לקבל אותה. בעולם שהחשיפה בירידה, מה שקורה, לא כולם אהבו אותנו. וככה בעצם נראו התגובות על התכנים שלנו. כללות, איומים. מה עושים כללות ואיומים? אנחנו מגיבים להם בכוונה. מה פייסבוק רואה שקורה על כל פוסט שלנו? בלגן. בלגן, מה הוא אומר? בלגן. פייסבוק אוהב בלגן. מאוד. מה שקרה בעצם שכל פוסט כמעט שפרסמנו קיבל המון חשיפה, אורגנית. בעצם מה שנקרא, לקחנו תגובות חיוביות ותגובות שליליות, חיברנו אותם ביחד. יצא חשמל. הדבר השני הוא, לשמחתי, היינו צוות של כ-10 אנשים שעבדו על הקמפיין, והיה לנו צוות יח"צ, צוות יח"צ מעולה. ולצוות יח"צ הזה היה דאטה של בעצם כל העיתונאים והעורכים והגורמים הרלוונטיים לנורדיע בתקשורת בישראל. לקחנו את הדאטה הזה, ובעצם העברנו אותו לפייסבוק, ומה שעשינו, פנינו רק לעיתונאים. במשך שבוע לפני הקמפיין, באנו כמובן עם תכנים שהם באמת היו רלוונטיים, הבאנו את הנשיא, הבאנו את גדי וילצ'רסקי, הבאנו את אנדי רם, שכולם הולכים לחמם אותם, הבאנו את חנוך דאום, ועשינו קמפיין עם הסרטונים, עכשיו, התוצאות שלו, אם הייתי הולך למשרד פרסום ומביא להם מספרים כאלו, נותן פה עלויות לצפיית וידאו, הן קטסטרופה. חושך. אבל ייצרנו קשב אצל קהל היעד. גרמנו למאות עיתונאים בישראל את התפיסה שנורדיה היא סיפור. גרמנו להם להגיד, וואלה, יש כאן משהו מעניין. קצת מה קרה? פתאום כותרות ראשיות. כמעט כל ערוץ תקשורת, גם איזה בחור. הגיע אליו קאנה בציטוט אמיתי שלו מתוך הרדיו, שאומר את זה בתור איש, בתור עוד בית"ר, שזה המון משמעות לזה. גם כתבה באתר בלוג קטנטן כזה שנקרא אינדיפנדנט, אחד העיתונים הנקראים בבריטניה, אפילו כתבה על השיווק. וגם הדבר הקטן הזה, שגייסנו כסף, ייצרנו מודעות בשווי של מיליונים, זה גרם לעוד תרומה של $100,000, תרומה נוספת. בסוף העונה, דרך אגב, בית"ר, הקבוצה גם עלתה ליגה, ואותו תורם ממשיך לתרום וממשיך בעצם לתמוך בקבוצה. אבל מה שאתם יכולים לקחת מהקייס סטאדי הזה, זה בעצם כמעט לכל עסק, יש לו גורמים אסטרטגיים, שהם קהילה מאוד מאוד קטנה, שיכולים למנף אתכם. אם אתם עסק, זה יכולים להיות הלקוחות האסטרטגיים שלכם, הגדולים, זה יכול להיות עיתונאים, זה יכול להיות משקיעים, או כל גוף אחר. עכשיו, קחו אותם, תגיעו אליהם ותייצרו מקסימום מדיה אצל אותם גורמים. הדבר השני, בסופו של דבר, וכבר אמרו את זה פה לפניי, אנחנו סטורי טלרס, אנחנו מספרי סיפורים. תייצרו סיפור, תייצרו רגש ותעבדו המון בצורה נכונה עם הכסף, מיקוד בדאטה, ותמיד, תמיד, תמיד תחשבו מה שנקרא, על הגורם האנושי. כי תקציב וניהול נכון לא שווים שום דבר בלי החיבור הנכון ביניהם. תודה רבה, ויאללה ביתר. אתגר, תודה, ומי ייתן שתמשיך להגשים את כל החלומות שלך חוץ מאלה שקשורים לביתר. אוקיי, זיו, שאלה. אפשר בכלל לעשות היום קמפיין B2B בלי לינקדין? היי, נעים מאוד. לדעתי, כן. זה דבר ראשון, להרחיב קצת את התשובה. יש, לינקדאין היא באמת פלטפורמה, היא פלטפורמה מאוד, מאוד רלוונטית לעולם ה-B2B, מי שמכיר. אני יכול לנחש שחלק מהאנשים שיושבים פה אפילו לא נמצאים בלינקדאין, אבל יכול להיות שכן, כי זה מתאים לעסקים, מתאים לגילאים קצת יותר מבוגרים.
אבל אין ספק שפייסבוק היום, שהיא פלטפורמה הכי פופולרית בארץ, הכי פופולרית בעולם, בסושיאל מדיה, עושה יותר ויותר מאמצים, ואנחנו רואים כמה הם דינמי וחדשניים להגיע גם לשם. מה גם שלדעתי כמעט כל פלטפורמה אפשר לפנות בה לעסקים. טוב, אז באמת יצא הפוך, ראיתם את המצגת מהסוף להתחלה, אז קודם כל יש שאלות? סבבה, אין, אז אני אתחיל. אז כמו שאיתי נתן לי כאן אינטרו, שמי זיו, זיו שיינפלד, ואני מנכ"ל ובעלים של סוכנות הדיגיטל, זה דיגיטל האוס, שזה באמת סוכנות שעושה שיווק ופרסום, ייעוץ דיגיטלי, אבל בעיקר באוריינטציה לעסקים, זה העניין של ה-B2B, גם יושב פה בחור טוב בשם רועי, שהיה לפה יותר מאוחר, שהקים איתי קורס בתחום הזה, פה בקריה. ואני רוצה לספר לכם היום בכמה דקות על התחום הזה. התחום הזה, הכוונה, איך משווקים ומפרסמים לעסקים בעולם הדיגיטלי, ושזה כשלעצמו, שיווק לעסקים בעולם הדיגיטלי זה לא דבר של מה בכך, זאת אומרת, די, לא תמיד מפוצח, לא תמיד מוכר, לא כולם יודעים מה זה בכלל P2B. אז אולי אני בכמה דקות יפיג את האור כאן על הדבר הזה. אנחנו עובדים היום עם כל מיני לקוחות בתחום הזה, גם לקוחות שאגב פונים לצרכנים עצמם, לקונסיומר, כמו מייקרוסופט, אלדור, אורקל, ברליץ, בעולם עסקי וכולי. אני רוצה לדבר פה על כמה דוגמאות, דברים שעשינו, ובאמת הפלטפורמה המרכזית תהיה הפלטפורמה של לינקדאין. אחד המתודולוגיות שאני רוצה לדבר עליהן, שהן מאוד מעניינות ומתפתחות בעולם הדיגיטל, זה בעצם המתודולוגיות שנקראות social sales. שמה זה social sales? עולם שיווק עסקי הוא יותר ויותר מכוון מחירות. עכשיו, דווקא מה שנחמד זה שמיטי שבו דיבר לפניי, כל אחד הוא אומן בכל מיני תחומים אגב, אבל יותר דיברו באמת על הפרסום הקלאסי, הפרסום הדיגיטלי, איך להביא אינגייג'מנט ואיך להביא הנאה לפעולה של אנשים, שזה דבר מאוד חשוב. אבל דווקא החבר'ה האלה שעושים הרבה דבר שנקרא פרפורמנס, פחות דיברו על זה ספציפית בדוגמאות שלהם. ואני הולך לדבר מה הכוונה פרפורמנס, על ביצועים שמביאים מחירות, אבל ממקום אחר. פחות ממקום של קמפיינים ממומנים, של קניית מדיה קונבנציונלית או פחות קונבנציונלית בפייסבוק, אינסטגרם וכדומה, אלא איזושהי מתודולוגיה שבעצם עוקפת את מחסום המזכירה, אוקיי? זו דוגמה אחת מיני רבות, מאוד מתאימה לעולם השיווק לעסקים. כי בעצם כשאנחנו רוצים לפנות היום לכל מיני מנהלים בכירים בארץ ובעולם, מאוד קשה לנו להגיע אליהם. אוקיי? ואנחנו, מה שאני רוצה להראות לכם כאן, זה איזושהי מתודולוגיה, ולא זזה לי המצגת, אז אני צריך לספר עליה, אוי, הנה, מתחילה לזוז. איזושהי מתודולוגיה, שמראה דרך הפלטפורמה של לינקדאין, שמיד ייתן עליה רקע, בעצם להגיע לקהל הזה. אז קודם כל, אני אספר כמה מילים על לינקדאין, על הערוץ הזה. קודם כל, מי מכיר את הרשת החברתית הזאת? בניגוד לפייסבוק, שאפילו לא הייתי צריך לשאול. ומי נמצא שם, יש לו יוזר? יפה, זאת אומרת, מה שנקרא, באתי פה בתור אבנגליסט בהקשר הזה. אוקיי, אז הרשת החברתית לינקדאין, בשונה מפייסבוק, ממש בקצרה, זה רשת שבאמת מיועדת לעסקים, זאת אומרת, רוב האנשים שנמצאים שם, א', זה בדרך כלל אנשים קצת יותר מבוגרים, מנהלים, מכל מיני שכבות, ובדרך כלל הם מייצגים, המטרה שלהם היא מה שנקרא להתערבב, אוקיי? מה שנקרא להתערבב עם עסקים אחרים, וזו הסיבה העיקרית שהם נמצאים שם, יש קלישאה ככה יותר מוקדמת שהרבה מהאנשים שנמצאים בלינקדאין מחפשים עבודה, וזה נכון, כל העולם של משאבי אנוש גם מתערבב שם מאוד חזק, וזה מקום שבו אנחנו מנסים לדוג ולצוד כל מיני אנשים וקשרים עסקיים. בעצם המתודולוגיה שאנחנו פיתחנו בין כל מיני דברים, זה להשתמש באיזשהו כלי פרימיומי שנמצא בלינקדאין, שקוראים לו LinkedIn Sales Navigator, והוא בתכלס מיועד לאנשי מכירות, אוקיי? הוא מאוד דומה לכלי פרסומי, מי שמכיר קצת מערכות פרסום בדיגיטל, ובעצם הרעיון הוא למפות שם קהלים, אנשים מכל מיני תפקידים, בין אם בעלים של חברות, צ'רמנים, מנכ"לים, מנהלי טכנולוגיה, אוקיי? ומסביב בעצם לייצר להם איזשהו תוכן איכותי על המותג שלנו, על הברנד שלנו, מה שנקרא בשורה התחתונה, הצעת הערך שלנו. ו...
אחד האתגרים שהיו לנו בעולם הזה, היה חברת מייקרוסופט ישראל שאנחנו עובדים איתה, שם זה דווקא התחיל מעולם פחות מחירתי. במייקרוסופט, לא יודע כמה אתם מכירים את הפעילויות שלהם, כולם מכירים את אופיס ווינדוס, אבל אחד האתגרים החדשים שלהם, למעט זה שהם קנו אגב את לינקדאין, וזה לא קשור למצגת, אבל מייקרוסופט קנו את לינקדאין, אז ככה יצא במקרה, שאני אספר על המותג, זה בעצם שירותי הענן שלהם. בטח כולכם יודעים שרוב החברות עוברות לענן, מתחילים למכור המון המון שירותי ענן, זאת אומרת, חייבים לאחסן את כל מה שאנחנו עושים באינטרנט, או כל מה שאנחנו עושים בחומרה שלנו, איפשהו על שרתים. כן, דברו עם פייסבוק לגבי זה, הם גונבים לנו את המידע. מייקרוסופט פיתחו תחומים שלמים של העולם הזה וכל מיני דברים, ולכן הם רצו, פנו אלינו, שנקים להם איזושהי קהילה בלינקדאין, קבוצה, כמו שאתם מכירים, קבוצת פייסבוק, ובעצם ננסה להביא דבר ראשון לקבוצה, את כל המנהלים הטכנולוגיים של כל החברות הגדולות בהתחלה בישראל. מה הייתה המטרה מאחורי זה? מיצוב. כולכם בתוך התואר הראשון וכדומה, יודעים שהפוזישנינג, המיצוב, זה הרבה איך תביאו את הקהל ובעצם תמצבו או תציגו את איך נראה המותג מול המוצרים שהוא רוצה לשווק ולמכור לכם. ודבר ראשון, האתגר היה להביא את הקהל. האתגר השני היה לייצר תוכן שהוא לא תוכן במקרה הזה, סבבה, לא תוכן במקרה הזה על מוצרי הענן, אלא תוכן על חדשנות עסקית. כי המטרה הייתה שאותו סמנכ"ל טכנולוגי שיגיע לקבוצה, בעצם יתוודע לכל מיני פתרונות מעניינים שיכולים להועיל לחברה שלו, ויעניין אותו להישאר שם. אחרי זה יקבל ניוזלטרים וכדומה. זהו, ובעצם דרך אותו כלי, מפינו את כל המנהלים הבכירים, שאפשר להגיד שקיימים בכל הקורפורט, עם כל החברות הגדולות, ייצרנו תוכן מעניין שקשור אליהם, ובעיקר הצענו להם להשתתף. הצענו להשתתף בדיונים, הצענו להם לייצר איזושהי בימה שיווקית, מה שנקרא סטטוסים בקבוצה, ש... בעצם מדברים על החברה שלהם, על עצמם, יכולים לשווק את עצמם, אבל עיקר שיהיה מעניין, היה לנו עורכי תוכן שבעצם מסננים את זה, באישור של מנהל הקבוצה, והקבוצה הזאת היא עד היום, בלינקדאין, אחת הקבוצות הבולטות, מכילה VIP, מעין סגורה, שזה בכלל אחד התובנות אגב, שקיימות היום במדיה הדיגיטלית החדשה, שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו אם אנחנו רוצים לראות, להיות ראש לעריות או זנב לשואלים, והרבה פעמים עדיף לנו לנהל קהילות קטנות ו... להיות מוביל דעה בהם או בנישות, כמו הנישה שאני מייצג לפעמים, או להיוולה בים הדאטה, פשוט החברתיות הגדולות, אבל להיות אחד ממיליונים. אז במקרה הזה באמת מייקרוסופט הביאה את הקהל, אחרי זה השתמשה בדאטה הזה לכל מיני דברים אחרים. הפגישה את האנשים האלה, כי יש להם פלטפורמה פיזית כמו פה של פאנלים וכנסים ואירועים וארגונים והשתלמויות מקצועיות, ובעצם התחילה לייצר לקוחות, או אפילו שגרירים שלה, שמעניין אותם להכיר את המוצרים, אבל מעבר לזה, מעניין אותה שיהיה להם מקום משלהם, רק של מנהלים טכנולוגיים וכדומה, לדבר אחד עם השני, להציג מוצרים שלהם, ובעיקר להתעדכן לגבי אינפורמציה חדשה, טכנולוגית וכדומה. זהו, יש פה עוד כמה דברים, אבל זמננו קצר, זה החלק שלי, שיהיה לכם יום נעים. טוב, אז נעים מאוד. אני גיא אגה, אני בן 28 היום, ממש עכשיו, יש לי יום הולדת היום. כן. ואני פה... בחרתי לחגוג איתכם, כי זה בעצם אחד הדברים הכי חשובים לי בעולם. זה מה שאני עושה. אני היום בעצם גם עצמאי וגם שותף עסקי של זיו. ביחד אנחנו בעצם מנהלים כמה פרויקטים מאוד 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 מעניינים, ולי יש גם כמה פרויקטים מאוד מאוד מעניינים שאני לוקח בהם חלק, כולל כמה דברים ממש שעשיתי השבוע שממש שינו לכם את הפיד, והם ברמה העולמית, כלומר הם יוצאים קצת מהספקטרום של ישראל והם ממש משנים את הפיד ברמה העולמית. מרק צוקרברג אמר שכאשר אנחנו נותנים לאנשים את הכוח לשתף, אנחנו בעצם הופכים את העולם למקום שקוף יותר, ואני באמת מאמין בזה. אני גם מאמין יותר מזה. אני מאמין שהרשת החברתית היא מיקרוקוסמוס של היקום, ובעצם מאפשרת לנו ללמוד המון על העולם מהתבוננות, ממציצנות, שזה יצרים בריאים ונכונים שיש לאדם. שנייה, נתקע המצגת. אז כמו שאמרתי, אני גיא אגה, בן 28, אני צריך להתרגל, מקריית אונו.
בין המותגים שאני מנהל באופן קבוע, אני מנהל את המדיה החברתית של הקריה האקדמית אונו, יש לי את דני באומן, שזה בעצם הולך להיות אתר e-learning, אחד הגדולים בארץ, מתחרה לגול, ממש עכשיו אנחנו משיקים, ויש לי גם אפליקציה שנקראת Angels Nearby, שזו אפליקציה בינלאומית, שמתעסקת בעצם בעזרה הדדית בין אנשים, שזה משהו שאני מאוד מתחבר אליו. כל אחד מהמותגים שאני עובד איתם, אני עובד כי אני רוצה לעבוד איתם וכי הם מעניינים אותי. לא פעם יצא לי להגיד לא למותגים שחשבתי פשוט מאוד, שאו שאני לא אוכל לתת להם ערך כי אני לא מתחבר אליהם כבן אדם, או שלא ראיתי איך אני מביא את הפתרון הטוב ביותר, ובגלל זה אמרתי, אני בעצם לא הולך על זה. מעבר לזה, אני בן אדם, אני עושה המון דברים, בין אם זה תחביבים, להתאמן, ולנהל ממש סדר יום, משפחה, חברים, כמו כולנו. ומעבר לזה, יש לי כמה קהילות שאני מנהל. יש לי קהילה שפתחתי שמתעסקת בצימרים, בדקה 90, בה יש מעל 41 אלף אנשים. הקהילה הזאת מייצרת 400 לידים אורגניים בחודש, 0 שקל הושקע בה. מעבר לזה, אני מנהל קהילה של מעל 15 אלף איש בתחום הסושיאל והדיגיטל בישראל, שזו קהילה של עמית לוי. שם בעצם זה אחת הפלטפורמות הכי גדולות שבהן אני מקדם גם את עצמי וגם את התחום. יחד עם גבע תלם, מנהל הדיגיטל של מרכז הפיתוח של מייקרוסופט, אני מנהל קהילה עולמית של פייסבוק לייב, כלומר, כל הנושא של לייב ופייסבוק, ביחד אנחנו בעצם מנהלים את הקהילה הזאת, ובשביל הפן אני מנהל קהילה של התושבים בקריית אונו, יש בה 6,000 איש, וגם שם אני משנה דברים ברמה המקומית. החלומות שלי מתגשמים כל יום מחדש, כי כל לילה אני חולם, ויום למחרת אני קם לבצע. אם אתם לא חולמים, אין מה להגשים. אז קודם כל, הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת לכם זה תחלמו, וכמה שיותר גדול יותר טוב. כי חלומות מתגשמים. ממש השבוע, מי שמביניכם יצא לו לראות, מערכת הסקרים בפייסבוק, שבעצם מראה את האינטראקציה של הקהל על גבי הפוסט בלייב, ממש יש איזשהו אייקון נגד אייקון, או כמה אייקונים שנמצאים על גבי הפוסט, וברגע שבן אדם לוחץ לייק, רואים את הקאונטר מתעדכן על גבי המסך עם דיליי של גג 5 שניות, שזה פסיכי. כלומר, אנשים מסתכלים, צופים במסך, נותנים תגובה ומחכים 5 שניות בשביל לראות קאונטר מתחלף. נכון, זה לא הטכנולוגיה הכי מסובכת בעולם, אבל לא צריך את הטכנולוגיה הכי מסובכת בעולם, ולא צריך לעשות מהלכים מפוצצים של הרבה מאוד כסף ומתוחכמים, בשביל לעשות אפקט מאוד אפקטיבי. הנה דוגמה לפוסט שהשבוע עשיתי עם רשת, ערוץ 2, זה בעצם לתוכנית מהפכה במטבח. בעצם מה שעשינו זה להריץ את הטריילר של התוכנית שתתקיים באותו ערב ולשאול, האם לדעתכם אסף יצליח, השף יצליח לעזור למסעדה או לא? אפשר לראות שעל גבי הפוסט הזה היו 100,000 צפיות, הפוסט הזה עלה 0 שקל, כמעט 500,000 חשיפות וכ-5,000 אינטראקציות על גבי הפוסט. אמנם השינוי היה מינורי, אבל זה גם השפיע על הרייטינג, אני יכול להגיד לכם את זה ממקור ראשון, שזה משהו מדהים, זה נתון מדהים בפני עצמו, וזה ככה לגבי זה, סתם כאילו שתדעו, כשאני אומר 100,000 צפיות, זה 100,000 אנשים שונים שנחשפו לפוסט ליותר משנייה. זה לא נגמר ברשת, השבוע יצא לי לעבוד גם עם וואלה ולהגשים עוד חלום ולהביא מספרים אפילו יותר מרשימים, כשהגענו ל-715,000 איש ב-0 שקל מהמשרד שנמצא אצלי בבית, תוך כדי שאני יושב עם טרנינג, עשינו היסטוריה. 220,000 איש, מעל 220,000 איש נחשפו לסרטון הזה, נחשפו ללוגו שלי, בשבילי כבן אדם, בשבילי כיוצר, בשבילי כבן אדם שסיים תואר ראשון לפני 2.5 שנים ועכשיו עושה תואר שני. זה נתון הכי מדהים בעולם, לדעת שאתה מקבל קרדיט על העבודה שלך. וגם פה היו כבר מספר מאוד פסיכי של אינטראקציות, מעל 45,000 איש נקטו עמדה על הפוסט הזה, שזה מספר מרשים. ואז אמרתי, אוקיי, רשת, וואלה, מגניב, בואו נעשה את זה מסחרי.
בואו נשלב את זה עם מותגים, בואו נספר סיפור. ועשיתי מהלך יחד עם משרד הפרסום גרייט, אני עובד עם כל משרדי הדיגיטל בארץ, אין בן אדם אחד שלא פנה אליי השבוע ממשרדי פרסום בארץ, אין משרד שלא יצר איתי איזושהי אינטראקציה, גם אם זה סתם לרחרח לי בפרופיל, שזה מאוד מחמיא לי. ובעצם עשינו מהלך עם אקס, שמנו 4 מוצרים שונים של אקס, ונתנו לאנשים לבחור מה הדגם או מה המוצר שהכי מדבר אליהם. במהלך הזה הערך השיווקי, מעבר לעובדה של האינטראקציות והחשיפות למותג, אנחנו יכולים ממש לראות שהצרכן מבצע העדפה צרכנית על גבי הפוסט, רואים את זה. מעבר לזה, הוא מושפע מאפקט העדר של אנשים שבוחרים מוצר כזה או אחר. ואפילו, אני אספר לכם, אני ככה מאוד אוהב לחקור, החלפתי בין האייקונים בסוף ורציתי לראות כמה זה משפיע בין שתי האייקונים ורציתי לראות כמה זה משפיע על אנשים. אז עכשיו אני חושף את זה בפניכם. אבל יש כמה תובנות שקלטנו מהמהלך הזה. אחד, אנשים מאוד אוהבים לשנות את האינטראקציה שלהם. הם הרבה יותר נגנבים מעצם העובדה שהם יכולים לשנות. אומרים לי, זהו, אז אני עוד שנייה מסיים. אבל הם מאוד שמחים מעצם העובדה שהם יכולים לשנות, ושבעצם הם רואים את זה על גבי המסך. ודבר שני, כן, הם באופן חד משמעי מושפעים מקולות קודמים שהיו על מוצר כזה או אחר. מה זה אומר? זה אומר המון. זה מחזק את התיאוריה של אפקט העדר, במיוחד במדיה החברתית. בסדר. תגיד. מה? את חייבים לחתוך. אני חותך, שנייה. אני רק רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. כמו שנאמר פה כבר מקודם, בעצם כל מי שיושב פה באולם, הסורדים, זה הדבר הכי טוב שיכולתם לעשות היום. כלומר, אם אתם רציניים לגבי העתיד שלכם, זה אומר המון. וזה בדיוק מסוג האנשים שגם אני מחפש שילכו איתי הלאה, וגם כל אחד מהאנשים הנפלאים שיושבים פה בפאנל, אנשים שהם רציניים, שיודעים מה הם רוצים, שיודעים מה הם רוצים לעשות. אני לא אספיק להציג את הסוף, אגב, המותג הראשון שעשה את זה זה הקריה האקדמית אונו, כי זה המותג האהוב עליי. ככה השנה אני ככה מרפרף מהר כמה דברים שעשינו ביחד, בעצם עשינו בלי שום קשר להצבעות, אנחנו עושים לעשות הרבה יותר מזה, הפקנו את השידור הראשון שהיה בלייב למייקרוסופט, ביחד עם זיו, זה היה מהלך משותף, והפקנו את היום פתוח, אני בעצם יזמתי את המהלך הזה של היום פתוח בקריה האקדמית אונו, שהביא מספר מאוד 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 גדול של לידים בעלות מעולה. זאת הייתה השנה שלי, ולסיכום, האנשים שמספיק משוגעים כדי לחשוב שהם יכולים לקום בוקר אחד ולשנות את העולם הם האנשים שבאמת עושים את זה. זה הכי קלישאתי, אבל זה הכי נכון. תאמינו ואל תיתנו לאף אחד לשים לכם רגליים. תעשו את כל מה שאתם רוצים, טיפלו, תקומו, שיהיה בהצלחה. גיא, מזל טוב ותמשיך לעשות לנו נחת. אנטון, גם אתה דוגמה מצוינת לכך שאפשר להתחיל לעבוד ולעשות דברים משמעותיים גם כסטודנט. בוא תן לנו דוגמה. אין בעיה, גם אני הכנתי מצגת, פשוטך כמובן. שלום לכל האמיצים שנשארו, קוראים לי אנטון אלדר. התחלתי ליצור סרטונים קצרים באפליקציה שנקראת ויין. וכרגע אני עובד בחברת החשמל ומתחיל לחפש עבודה ממשרד פרסום. נדבר על תוכן ויראלי. קודם כל נתחיל מזה שמותג או אדם פרטי לא יכולים להגיד, אני הולך ליצור היום תוכן ויראלי. זה תלוי בהרבה משתנים, צריך פשוט ליצור תוכן טוב ומקורי, ולקוות שהוא יהפוך לויראלי. ברמת הרעיון, כמו בכל פרסומת טובה וכמו שלומדים כאן באחד הקורסים, הרעיון צריך להיות בלתי צפוי ורלוונטי. עכשיו בואו נעבור לאלמנטים החשובים שלדעתי לפחות אחד מהם חייב להיות בכל תוכן ויראלי שיוצר מעורבות. הראשון זה אקטואליה, נושא שכולם מדברים עליו עכשיו ברמה הארצית או העולמית. לדוגמה, זו תמונה שערכתי והעליתי אחרי שמשחק הדרבי המפורסם פוצץ, ובוקר למחרת זה הגיע לסטטוסים מצייצים, לכל אתרי הספורט ולשתי תוכניות טלוויזיה. האלמנט השני, תובנה.
שוב, כמו בפרסום, חייבים להביא איזושהי תובנה חדשה שעדיין לא התעסקו בה. במקרה הזה, בזמנו הייתה לי חברה שהיה לי קשה מאוד להגיד לה, אני אוהב אותך, ושמתי לב שבסיטואציות אחרות זה די פשוט. We have a clip. אותך, אני אותך חולה עלייך. יאס, אבי, אוהב אותך! אותך, אני... תודה רבה. שלוש, תזמון. קצת שונה מהאקטואליה, כי מדובר כאן לאירועים שידועים מראש, אז אפשר להכין תוכן לחג או למועד מסוים. את הסרטון הזה גם העליתי יומיים לפני הסילבסטר, והוא הגיע גם למצייצים, והיה בשתי תוכניות טלוויזיה. זה נקרא סילבסטר, ציפייה מול מציאות. ארבע, הזדהות. תוכן שיגרום לאנשים לשתף אותו ולתייג את חברים שלהם בתגובות. באנגלית יש לזה מילה יותר טובה, זה נקרא relatable. לדוגמה, כאן מדובר בציוץ תמים כביכול, שכתבתי באיזה בוקר חורפי אחד ומשם הוא התגלגל והרבה מאוד הזדהו איתו כי אף אחד לא אוהב לקום מהמיטה ואני לא מכיר הרבה אנשים ש... אוהבים ללכת לעבודה. דוגמה נוספת, זה הסרטון הכי נצפה אצלי בפרופיל האישי, וצילמתי אותו שם באולם 15. זה נקרא חבר לכיתה שיש לו ארכת זמן מוגזמת. ואלמנט האחרון, זיהוי טרנדים. כמובן שהשאיפה היא ליצור טרנד בעצמך, אבל אני לא חושב שזה משהו שאפשר ללמד או לחזות. האפשרות השנייה היא לקפוץ על טרנד מסוים, כשהוא עוד בחיתולים, לפני שהוא מתפוצץ לגמרי. לדוגמה, בסרטון הזה, שמתי לב שלפני שנה בערך הרבה אנשים התחילו לדבר על השירים החדשים של ג'סטין ביבר, שהוא ככה התבגר וזה. אמרתי שאני חייב לצלם סרטון בנושא לפני שכולם יחפרו על זה. זה נקרא שלבים בהזנה לאחד מהחדשים של ג'סטין ביבר. תוך אלבום החדש. מה אתם מסתלבטים עליי? מה אתם ילדים? בן אדם בוגר, עושה כביסה, הולך לסופר. מה, אני ילד? סארי! תוך אלבום החדש. בסרטונים אני נראה בן אדם שונה, אני יודע, אמרו לי את זה הרבה פעמים. נסיים עם 100 טיפים. הראשון, עשו זאת בעצמכם, לא חייבים להיות מומחים בעריכה או בפוטושופ. יש מספיק תוכנות ואפליקציות פשוטות לתפעול, ותמיד אפשר ללמוד דרך מדריכים ביוטיוב. השני, יישארו מעודכנים, צריך להיות תמיד עם יד על הדופק בכל מה שנוגע לסרטונים ויראליים ומימים חמים. בארץ ובעולם. והטיפ האחרון, להעז ולא להסס. רק שנייה. אם יש לכם רעיון טוב שאתם מאמינים בו, תצלמו אותו ותבצעו אותו כמה שיותר מהר, ואז תעלו לרשת, כי אם לא, מישהו אחר כבר יכול להקדים אתכם מחר או אפילו בעוד רבע שעה. וזהו, תודה רבה. מגניב מאוד, תודה אנטון. תודה. מיכל, יש לנו זמן לשאלת סיכום או לא? הבנות אומרות שאלה. אין לנו זמן לשאלת סיכום, אז רק נודה. כן, אז נודה מאוד מאוד לכולם, באמת המון המון תודה. ואני חושבת שכל אחד ואחד מהחברים פה, אתם תפגשו אותם עוד במהלך התואר.